רוצה להודות לבעלי החברות אשר אלון ורוני בריק. ברגעים שחברות אחרות היו פשוט מרימות ידיים, הם המשיכו להילחם, ואת הפירות אנחנו נראה היום. בעשר שנים האלה, אני רוצה לומר לכם שזה כבר לא הכסף, ולא הכבוד, ולא העבודה שמסביב. זה רק היה עניין של מחויבות. מחויבות לדיירים, שאנחנו בעצם נתנו בנו את האימון להתחיל, והם יודעים שאנחנו בסופו של דבר נגמור. הבוקר זהו יום חג בשבילנו, לפתוח את הפרויקט השני של הפינוי-בינוי, בינוי-פינוי הגדול ביותר בעיר רעננה. חידוש עכשווי וניצול עכשווי של קרקע, זה התחדשות עירונית לכל דבר, וזה מה שאנחנו עושים היום. הפרויקט הזה הוא פרויקט קודם כל חברתי, יותר מאשר פרויקט קבלני. הוא פרויקט שנוגע ללב של כולנו, לשכונה של כולנו. תסתכלו פה, זו ילדותי הקטנה, ככה גדלתי פה ברעננה. אני לוקח על עצמי את ההתחייבות כדי שאנחנו נוכל באמת לעמוד ולהסתכל לכולם בעיניים ולהגיד כל אחד חי בתנאים הנכונים כמו שצריכה וראוי במדינת ישראל וברעננה בפרט. שנזכה בעזרת השם במהרה לטופס מספר 4. כמובן שהבית הזה היה חשוב לנו כי גדלנו פה וכל החיים הצעירים שלנו היו פה ואנחנו שמחים שהבית שלנו גם עובר לכיוון הזה של מקום מודרני. בבניין אני גרתי משנת 75 ועכשיו אנחנו עוברים לעבור לדירה חדשה, לשפר את איכות החיים שלנו. אנחנו גרים פה 45 שנים, כן. כל כך היה לנו טוב, היה נעים. בבית הקטן, וקדוש ברוך הוא זיכה אותי שאני אגור בבית גדול, מורחב, עם נכדים, נינים, ויהיה לי טוב בחיים. כבר קשה יותר לסחוב את הסופרסל לקומה שלישית בלי מעלית. והבית, יש הרגשה שהוא מתפרר. בעזרת השם, אנחנו נשמח לבית עם מעלית, בית שבנוי טוב, עם חדר ביטחון וכל מה שצריך, עם כל הטכנולוגיה החדשה. אנחנו כולנו מתרגשים מהתהליך הזה של הבנייה והריסה, כי הבית הזה כבר באמת ישן מאוד. ואני רוצה להודות לחברת אשלי, שבזכותם אני אקבל דירה יפה במקום שאני אוהבת. אנו שמחים ומברכים את חברת אשר אלון ואת רוני בריק על התחלת התחדשות העירונית בפרויקט כנרת בורחוב, שהם ימשיכו בעזרת השם בהצלחה להביא לנו את הנחת ואת שמחת החיים על ידי כניסה חזרה לדירות החדשות.